מספר של העברות. עכשיו ברופיאן מעבד את הכדור הזה לקדוסי, מנסה להפתיע את האוש ולא מצליח. אולי את ג'ונס ואת ברוכיאן, כל השאר נשארים מאחור, חייבת להיות הצטרפות גם של ברנדן, גם של לוגסי ושל אחד המגינים. בינתיים ברמת השרון, סכנין עולה ליתרון 1-0. טוניאס עם הכדור הארוך. עכשיו ברוכיאן. פעילה לאחור לקפילוטו. חב צעירי, המבק הזה עם ברנדן. שחקן הארגנטינאי מנצח. ברוכיאן. לוגסי במאבק עם דהן. גם דהן עושה עבודה מצוינת מבחינת המשחק, גם עבודה הגנתית, גם יוצא הרבה מאוד קדימה. תתפלא. עכשיו הכדור אצל קונס, אז אולי כבר נכנס לתוך הרחבה. ברוכיאן, חדד לוילה. לוגסי. תן לאיציק הזוז להמשיך, אבל עכשיו הוא מאבד שם את הכדור. יצא על ידי טוניאס ששולח את הכדור הזה קדימה. חולם צעירי. כן, הדס. כן, ובפן ההגנתי הוא בא בטענות גם לוילה, גם לברנדן וגם ללוגסי, שבני יהודה בעצם מגיעה בקלות מאוד לרחבה של ארוש, ושהם לא הוציאו מספיק את התקופות המתפרצות שלהם. גם רלי נכנס למרכז, קדוסי מנסה להשתלט על הכדור הזה ומעבד אותו. אף פעולה מוצלחת עד עכשיו של קדוסי פסק. לוגסי עם הכדור הארוך דל כהן לפני אזולאי, ברוכיאן, ציפה שחדד יהיה שם, אבל גם פוסקו הגיע. מסירה לא טובה של ברוכיאן. עכשיו מסירה טובה לאזולאי, ללוגסי. על הקו של ברנדן, שלומי אזולאי, מאחור חדד. ושוב, על הקו השמאלי של ביתר אין אף שחקן. זה המשחק ההתקפי של ביתר תקוע. כל שחקני החלק הקדמי, למעט ג'ון שהוא מהיר, אבל הוא לא מבין עדיין לאיפה צריך לרוץ לעומק. כולם רוצים את הכדור לרגל, וזה מה שמעט. בוסקו. ארבעה שחקנים של בני יהודה ברחבה של ארוש. וילה המרחיק עד ברוכיאן. אבל אין הצטרפות, שימו לב שהשחקנים בית ארושלים לחלק הקדמי, אין שום הצטרפות בכלל. שוב ברוכיאן. הצטרפות של חדד על הקו הימני. ריאף נכנס לרחבה עם אזולאי שם. הוא רוצה לברוכיאן, ברדה מקבל, אזולאי, לוילה, ברדה ברחבה, גם אזולאי מגיע. עכשיו הכדור אצל ברוכיאן. חדד מנסה להגיע לכדור הזה עם פוסקו, קרוב, קרוב והוא לא שורק. והכדור אצל ברוכיאן. אני לא חושב שזה נגיעת יד שמחייבת פנדל הפעם. ברנדן משאיר את הכדור הזה לפרדה,